בגלל שאנחנו תאומות, בעצם השכל שלנו מתחלק לשתיים. אבל אל תדאגו. הולכים מכאן את הכוס, זה לא עוזר. 9 שבועות, 9 חודשים, 9 שבועות. לא משנה. עוד זה, קרצש. היפה והחנונה, בדיוק כמו שאתם אוהבים, בקרוב בערוץ 10. יש רק מקום אחד שבו הצהובים מרגישים בבית. המקום הראשון. מחר הרוסים מגיעים למשחק על ראשות הבית. מכבי תל אביב נגד לוקומוטיב קובאן, מחר ב-8:50 בערוץ 10. עוד רגע אצלנו בצינור לילה, עצור שואק בנס נמנע אוטובוס שעלה באש בין תל אביב לירושלים. אימא שהצילה את ילדיה מהלהבות פרסמה סטטוס שמבקר את המחדל שבגללו הראה התלקחות. עוד רגע הייתי כאן באולפן. מדוע הטלוויזיה הסורית תוקפת את הבעלים של חומוס אבו גול, סדרה חדשה יוצאת מעידה על ניסיון הישראלי לשבור את שיא גינס במנת החומוס הגדולה ביותר וגם תאונת צניחה על הקרקע. jedziesz, nogami jedziesz! כן, לא לילה. אתה עושה לטלוויזיה רגילים? תודה שחזרתם אלינו.